סיירת גולני זה, אני תמיד ממשיל את זה לקוצב לב. זה סוג של איזה גוף זר, שנכנס לך לגוף ואתה פשוט לא יכול בלעדיו. השירות בסיירת גולני נתן לי בעיקר חברים לאורך הדרך. סיירת גולני זה משפחה. זה בשבילי היה נשמה, זה היה בית, זה היה כיף, זה היה כמו שהנמר המעופף, מעופפים, ככה כל החבר'ה עופפו. זה משהו שנכנס לך לתוך הלב וזה לא יצא בחיים. זה אנשים שלוקחים על עצמם מעל ומעבר לנדרש, ושיש להם תום לב יוצא דופן בחברה הישראלית. חבורה של אנשים מאוד נכונים לתרום למדינה. זו התחושה שהכל אפשרי. אין דבר שאי אפשר להשיג. מקצועיות גבוהה מאוד של לוחמים. זה דבקות במשימה. סיירת זה השפיץ, זה חוד החנית. זה מובחר, זה אתגר. הרבה כבוד להיות בסיירת גולני. אין גבול ליכולת הביצוע. זה הדבר המוביל, זה הדבר האיכותי, זה הדבר שקובע נורמות וסטנדרטים. זה אתגרים, זה תרומה, זה אחוות לוחמים. הכל עושים ביחד, נוסעים לעזה ביחד, עושים על האש ביחד. היה הוואי מיוחד ביחידה. האווירה מאוד נחמדה, האווירה מאוד נעימה. כל העניין של ההוואי והאווירה והמשהו המיוחד הזה והשריטה שאנשים יוצאים איתה והחברים, וזה דברים שכאילו, אתה יודע, זה סיירת גולני. אין, אי אפשר לתאר את זה. זה א' צריך להיות דפוק בראש, זה כולם מסכימים וכולם יודעים. זה משהו שהוא מייחד, שאין למקומות אחרים. הזיכרונות הכי טובים שיש לי מהצבא, זה מהתקופה שהייתי בסיירת. וזה המקום הכי טוב שיכולתי לבקש לשרת בו. אני חושב שמסיירת גולני, אני קיבלתי הרבה יותר מאשר נתתי. סיירת גולני עשתה ממני בן אדם. גולני, גולני שלי, גולני שלי. צבע לי את החיים הבוגרים שלי. ובסוף להגיע למטרה, לסיכה, אז בסוף זה הרגשה מדהימה. גולני שלי. גדל? שים את זה כזה בסדר.